בקיצור, טסנו לאמסטרדם. זה הצילום האחרון שלך בטיול הזה, כל השאר אתה הולך לצלם. פעם אחרונה שיראו את דניאל, הוא האיש האלה שתמיד מצלם את כולם חוץ ממי שמצלם. אני מאוד נהנה. כבר התחלתי מאוד נהנה. אוכל לא קשה, אני רוצה בשר חזיר עם נטע חזיר ורוטב חזיר. יש פה מקדונלד, אפשר לחזור עכשיו אורי? צלם אותי, צלם אותי. אחי, יש 3 מיטות בחדר ו2 ספות נפתחות. רגע, זה השנייה הראשונה. בוא, צלם את הנוף שמחוץ לחדר. אהלן. היי. בטח. זה בית העירייה, בסדר? זה בית העירייה. זה העירייה. אתה אומר שעומרי נמצא כאן. ליאדוק. כן, הכיכר מלאה בעוברים ושבים, בעיקר בתיירים המנסים לצלם ולתפוס את יפי הכיכר מכל זווית אפשרית. כן, כן, הוא מחפש אותנו. היא חושבת שמושג יפה, אנחנו צריכים לעשות הכל. הוא מצא אותנו. תראה. דניאל. ביצה. אורי, אתה קנית ופל בלגי ביורו וחצי כשכל השאר מוכרים בפאקינג יורו? אני רציתי לתרום לכלכלה הבלגית, כי כל מה שחשוב לדעת זה שיורו הוא כרגע בנסיגה, ולכן אני רוצה לתרום לשוק בזה שאני קוסם. ופל ביורו. מזכרות. מזכרות. ופל ביורו. עוד ופל. ופל ביורו. אוי, איזה קטע, עוד חנות מזכרות. איזה סאטלה חרמון, סאטלה דרקונית. רוי עכשיו רואה את הבחורה הזאת, לרוי נגע בתחת. רוי, איך הרגשת כשהיא נגעה לך בתחת? אני לא הרגשתי טוב שהיא נגעה לי בישבן. איפה היא נגעה לך? בישבן. זאת. מה היא עשתה? נגעה לי בישבן. אנבוקסינג לנקניק. אוי, זה לא רע. בבלגיה מסתובב. מלך שווארמה. שווארמה תקפחו עיניים. אבל פחד.
הוא משוגע. הוא משוגע. רציתי להיות מהאנשים האלה שכשנותנים להם את המצלמה אז הם כאילו שוכחים שזה מצלם ואז הולכים טיול שלם או ככה בתוך הכיס כזה ואז זה עובד או ככה עד שאתה רוצה משהו ואוי זה עובד. כן. מסתורי בטירוף, אתה מטורף הזה, תקשיב 60. 60? תראה איך הוא נראה ותראה איזה סאונד. מגניב, זה מגניב. הוא נראה מערפן אבל הוא נשמע כמו גיטרה כזה מערף פרוטו. זה אשכרה אבן עם מיתרים. יש 140. זה כלי פסיכי זה. תראו איזה מפוחית קטנה, ממש ממש קטנה. בואו נקשיב למה שאפשר לנגן איתה. איזה קטן. פסנתר שנשמע בעוד גיטרה. מה המספר? 73. יש פה מישהו שלבוש כמו בהארי פוטר, במקום זה גם ככה נראה כמו הארי פוטר, מה הלב? הוא באמת נראה כמו הארי פוטר. מאחורי. מילה בינלאומית. Excuse me? Do you know how we go to the park? היי הפארק של בלגיה! לימדו אותך לדפוק? King of the 40 things I'm here to represent that need all
תראה, תראה את הזה שלי, תעקום, הוא ככה. כן, נחצבים למטה וזה... בר המסטיק, בר! בר, תירק את המסטיק! הולי שיט! בר! כאן הגורפו שלך כל כך עומד ליפול כי איך להעיף אותו מכל מקום. אוי לא, אומייגאד! וואו! וואו! איפה הוא? הנה הוא. אומייגאד. אומייגאד. אני לא מרגיש את הלב. עכשיו, בגלל מאתמול מקדונלדס, אני משווה הכל למקדונלדס אתמול, וזה ממש לא טוב. למה? היה טעים. המבורגר ב5 אירו, עדיין במקדונלדס יש באירו. בר הולך לא להצליח במתקן הזה, יאללה רמקול. מה זה, העיגול גדול מדי, הוא לא ייכנס. וואי, זה כל כך בולשיט. אפשר ממש לראות את זה, זה לא כזה בעיה. אני אשיג את הרמקול, אני אשיג את הרמקול. איזה הפתעה. צריך בעין אחת, צריך בעין אחת. לא. נו! יש דברים אחרים שעושים שאנשים שאוהבים. מראה רק... והתחלנו בהשטג, ואני טוב. מה? נו. לעשות? אוקיי. מה אתה עושה? אני ממש לא לחצתי דאון. יואו, לא מאמין. אני ממש לא לחצתי דאון. אני ממש לא לחצתי על הכפתור הזה. נגמרה כל החוויה. יש דברים שעושים שאנשים שאוהבים. גנבים, גנבים. בר, אתה הכי נורי. לא לחצתי על כלום! לא רציתי את הדבר הזה, קרה דבר. זו המכונה השנייה שמח... זה בעיניים שלה. תנסה לעבוד על הברווזים. תהיה מאחוריך, הצד שני. תן אותו יד. What the fuck? הוא בעצם המתקן. מה קרה נהנה מהבק הזה על הדרך? חם ולא לישון. לא נורמלי. תראו איזה בלגן, כל הדירה נראית כמו הלילה האחרון בבריסל. עכשיו 4 לפנות בוקר ואני היחיד שער ומדבר פה בקול רע. אנחנו הולכים לראות את כולם.
ככה זה. Starry, starry night. Paint your palettes blue and gray. Look out on a summer's day with eyes that know the darkness in my soul. Shadows on the hills. Sketch the trees and the daffodils. Catch the breeze and the winter chills in colors on the snowy linen line. אפשר לשאול אותך איך הגעת לפה או ש... אני גר שנים כבר באירופה. רגע שנים באירופה? ונהייתי מוזיקאי רחוב בניו יורק. לא, פשוט גדלתי בישראל, ממש ככה. וחזרתי לאירופה בגיל 17, וזהו, נהייתי מוזיקאי מקצועי כביכול בסביבות 2008. אוקיי. וזה סוף הסיפור, אני מוזיקאי רחוב, אני גם נגן כמובן בפסטיבלים וחתונות וכו'. פרטה ברטה הזאת, כי אני לא מפורסם. הבנתי. אבל אני חי מזה, מזה אני חי. זה ג'וב. בא עוד פעם? אני מספיק טוב בשביל החרפה הזה. Not in the red. לא עד. Please, come on. Please, come on. לפעמים עושים בשביל אנשים. אוקיי, אז ממש בקטנה. Inside this. ככה, לא ככה? זרוק. אני אוהב אותך מריון.